אנחנו נכריז שכשהתקציב מגיע לכנסת לקריאה שנייה ושלישית, זה יקרה בסוף אוגוסט, עד 22 באוגוסט, אנחנו נטיל מצור על הכנסת, מצור גדול על ירושלים. קבלו את אורי ולטמן, חבר בהנהגת ארגון השמאל הרדיקלי, עומדים ביחד. בתדרוך לפעילים, מצטרפים חדשים למחאה כנגד הממשלה. בכל ההפגנות האלה אנחנו בקואליציה רחבה, שכללה למשל גם את ארגוני העצמאים, אנשים שמחד דפוסי הצבעה שלהם מצביעי ליכוד או ישראל ביתנו, אבל להפגנות האלה הם הלכו איתנו. תחקירן שלנו הצליח להיכנס לתדרוך של ולטמן. הווידאו הזה מאפשר לנו הצצה נדירה וחשיפה של שיטות הפעולה של תנועת השמאל הרדיקלי עומדים ביחד. חתמו על האיבנט בפייסבוק שהזמין להפגנות בשני במאי, תחת הכותרת העם נגד המנותקים, הפגנות שהטקסט שלהם גם דיבר על הסיפוח אפילו. יום הזעם הם מכנים את היום, בדומה לביטוי שגור אצל הפלסטינים, שנערכים לימותים עם כוחות צהל. כך נראה יום הזעם של עומדים ביחד בהפגנה מול משרד האוצר בירושלים. ביבי נתניהו, אתה מציג את עצמך כמנהיג דגול. לכאורה, עוד הפגנה חברתית, מנסים לשתף פעולה עם מאבק העצמאים ומשלבים איתם ידיים, אבל לא חושפים שהמטרה החשובה יותר מבחינתם היא פוליטית, להפיל ממשלת ימין. אין זו הפעם הראשונה שעומדים ביחד רוכבים על מצוקה חברתית. כך למשל בהפגנת יוצאי אתיופיה שהייתה לפני פחות משנה, בעקבות הריגתו של סלומון טקה בידי שוטר. פעילים שלומדים ביחד לא רק שהשתתפו בהפגנה, אלא גם לקחו חלק מרכזי בארגון המחאה. נראה שעומדים ביחד שבו חבר ולטמן הוא ארגון שמאל קיצוני שרוכב על המצוקה של נפגעי הקורונה כדי לקדם אג'נדה פוליטית מובהקת נגד החלת הריבונות. בקרזות שהם מפרסמים לקראת יום הזעם הודגש הנושא הכלכלי-חברתי. אולם במסרים שהם שולחים לפעילים שהגיעו לידינו, התמונה שונה. כאן הם מפרטים את המטרה האמיתית נגד החלת הריבונות, כפי שנכתב במייל הזה שנשלח לפעילים שהם כורכים את הכל בסיפוח. עומדים ביחד לתנועה מרובת נושאים. אנחנו לא תנועה שעוסקת רק בנושא החברתי-כלכלי. אתה פגשת אותנו בהפגנה של הסיפוח, זה גם כן אג'נדה שמעניין אותו. אז יש פעילים שלומדים ביחד שמתעסקים במאבק נגד הסיפוח, מארגנים פעילויות, מארגנים הפגנות וכך הלאה. יש פעילים שלומדים ביחד שמשתתפים במאבק נגד הריסות בתים ביישובים הערבים. עכשיו, ליד כפר חיר בטואטן בנגב, כפר לא מוכר, פעילים ממעגל הנגב שלומדים ביחד, מפגינים שם נגד תוכנית של קהל להרוס בתים. לומדים ביחד לתנועה מרובת נושאים. לכאורה מארגנים הפגנות חברתיות נגד הממשלה, חותרים להביא אליהם תומכי ימין, ואפילו מצליחים לעשות זאת לפעמים. כך זה נשמע בתדרוך של ולטמן. ובהפגנה בירושלים, באותו שני במאי, אחד מהאנשים שעלה לדבר זה יו"ר ועד הסוחרים בשוק מחנה יהודה. אגב, היה חתום על ההפגנה, ועד הסוחרים בשוק מחנה יהודה היה חלק מהשותפים להפגנה. איש ליכוד שעלה לנאום ואמר, נתניהו, אנחנו הצבענו בשבילך, שתדע לך שאותה היד שהעליתה אותך, ששמה מחל בקלפי, גם תוריד אותך. והוא עמד בהפגנה והביט ימינה ושמאלה וראה שלטים סגולים בעברית ובערבית שלומדים ביחד, וידע טוב מאוד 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 מאוד. וזה לא הפריע לו. האיש הוא איש ליכוד. שהדברים האלה הם דברים יכולים לקרות. הדברים האלה הם דברים אפשריים, לא רק יכולים לקרות באופן תיאורטי, הם למעשה כבר קרו וכבר קורים. ולטמן חיפאי, התמודד למועצת העיר מטעם מפלגת חד"ש, היה עורך השבועון הקומוניסטי, מארגן ומשתתף בהפגנות של השמאל הקיצוני. כאן הוא נראה בהפגנה בחיפה לצד בכירי הרשימה המשותפת. הוא את האש! הדעות של ולטמן קיצוניות. אלה דברים שאמר בעבר לתחקירנית של ארגון מידה. ישראל יותר סרבנית שלו מהחמאס. חמאס בהתנהלות שלה, כלפי הקהילה הבינלאומית, כלפי מה שהיא מוכנה לעשות, כלפי הצד הישראלי, מוכנה ללכת יותר רחוק משישראל מוכנה ללכת כלפי הפלסטינים. גם אוויר, גם אוויר, וגם אוויר. הסיסמה הזאת היא, במובנה המקובל, היא סיסמה שמבטאת נכונות להקרבה. אנשים שצועקים את הסיסמה הזאת בדרך כלל אומרים, אנחנו מוכנים לכך שתהיה הקמה של מדינה פלסטינית, אנחנו מוכנים לכך שיש שחרור לאומי לעם הפלסטיני, ואנחנו מוכנים להקריב מעצמנו. עומדים ביחד מציגה את עצמה כתנועה עממית. לטענתם, אין להם תרומות ענק מבעלי הון. הכוח שלנו זה באנשים. הכוח שלנו זה במתנדבים. אין אף מיליארדר שתומך בנו,
ואין לנו ערוץ טלוויזיה פרטי, ואין לנו המון דברים אחרים. למרות זאת, מדוחות כספיים שהגיעו לידינו, ניתן לראות שמי שמממן בין השאר את הארגון, הם קרנות של ממשלת גרמניה והקרן החדשה. בין השנים 2016 ל-2019 העבירו לקופת הארגון יותר ממיליון שקלים. היריבים שלנו, מי שנמצא שם בקצה הימני של הקשת הזאת, אלה ממש האנשים שהם הקוטב ההפוך מאיתנו. למשל, הממשלה, יריבה שלנו. פקידי האוצר, אלה שהולכים לרכוח תקציב של גזרות, אם לא נגרום להם לעשות משהו אחר, אתם נגדנו. הטייקונים, בעלי ההון, אלה שמחכים שהתקציב ייתן להם הקלות והטבות מס ויבוא לחשבוננו, הם יריבים שלנו. מחאה חברתית או אג'נדה פוליטית? מה שבטוח שהמטרות של עומדים ביחד אינן תמימות. מי שאולי תמים הם אותם תומכי ימין שנגררים אחרי המניפולציה הפוליטית של ארגון שמאל קיצוני.